לפני שנראה טבלה מאוד חשובה, אקטואלית גם, נראה מה שנאמר באינטרנט, תכף נראה, אבל אמר את הדברים אורוויץ, הצילום נתן זינדל, כולה שתישים, כן, זה התמונה, זה הצילום. יכול להיות מה מצאנו באינטרנט, אם כן, זה מה שמצאנו. רעיון שני כיושב ראש מרץ, חבר הכנסת ניצן אורוויץ, החדשות 13, במהלכו הצדיק את החלטת בית הדין הפלילי הבינלאומי באנגליה, לפתוח בחקירה נגד ישראל, וחשד לביצוע פשעי מלחמה. כמובן המאמר הזה ממשיך לעורר גלים, הסופר ואיש התקשורת שי גולדן, הגיב על דבריו של אורוויץ, בפוסט חריף בפייסבוק. הוא מתח ביקורת על מפלגת השמאל, והשים אותה, בשימוש בנשק הטבעי והמיידי והאפקטיבי ביותר, שנאה, קודם שנאה לחרדים ועכשיו שנאה עצמית, לא יאומן. הלב קצת נחמץ באמת, פתח גולדן, יושב ראש מפלגת השמאל הציוני השנייה בכנסת, פונה לבייס של הבייס במהלך נואש כדי לשרוד. מרץ, שפעם ניסתה להיות מפלגת זכויות אדם כלל אזרחית, והצליחה בתקופות אלוני ושרית לפרוץ את תקרת הזכוכית של הנישה ולחזור למיינסטרים הפוליטיים, הפכה בתקופה של הרביץ ושותפיו למפלגה שמסיצה בפרעות נגד חרדים, מסוכן לבריאות הציבור, ועכשיו מעומד חלקה נגד צה"ל וחייליו ונגד מדינת ישראל. פשוט לא יאומן. נו, דברים לא פשוטים. דברים שחז"ל כבר אומרים לנו, איך תהיה ממשלה, המלכות, מפרשים מלכות לקבלה לממשלת ישראל. גמרא בסנהדרין צדיק זין עמוד א', לא יותר מ-2000 שנה. אם כן, הגמרא אומרת שיהיה מצב שנבחר כל המלכות למינות, לא עלינו, ממש השמאל השתלט, או מינות זה עניין של חוסר אמונה כמובן, כן? בין תוכחה, דרך אגב, מינות זה לא עניין של אפיקורסות, כתוב בצברים כבר מסבירים, מינות זה מי רוצים לעשות מין, תרבות אחרת, מידת אחרת, זה כמו הרפורמים ומראה. בין תוכחה מסך לרבי יצחק, יש, זה מה שהגמרא אומר, שיהיה מצב להפכה כל המלכות למינות, ואין תוכחה. וזה אומר, את הגמרא מסייע לרבי יצחק, שאומר, כולו הפך לבן, תאורו, אמר זה רב ישרק, אין בן דוד בא שתהפך כל המלכות למינות. אמר רב קרב, מזה הפסוק, הוא לא הפך לבן, תאו, לא יאומן, צרעת, שבדרך כלל זה סומן, התאומה הקשה ביותר, מביאה לבידוד, וקורבנות משמעותיות ביותר, ממש, זה לא יאומן, צרעת, אהו. בכל זאת שהצרעת מתפשטת על כל הגוף, אומרת, התורה צהור, אין בעיה, לא צריך בידוד, יכול ללכת הביתה. מה זה? מה, איך ייתכן כזה דבר? אז ההסבר ממש אקטואלי. דבר שמתפשט ונעשה אופנה, אין לו עומק בדרך כלל. דבר כזה, זה טיפשות, זה פשטות בדרך כלל, כן? וזה היום מה שקורה. פשוט לא יאמר לך, מפלגות שלפני זה כמו מרץ, היה זה פתאום, שום דבר. אחרים, לפיד, יש עתיד נגד התורה, נגד הזה, פתאום מתפשטים כמו צרת. למה? זה סימן שאנחנו חיים בדור מאוד חיצוני, בדור חמור, כמו חומריות, אין שום עומק. פשוט הכל לפי האופנה, לפי מה שנוח, מה שטוב. עושים חילול שבת, או לפיד מציע, ישראל ביתנו, כן, כן, מסביעים להם. פשוט אין פה שום אידיאולוגיה, שום עומק, ולכן לא פלא שאחד כמו ניסן הורוביץ, כן, מגיע למצב כזה, לא, מדור, ישראל היא כובשת. בלי תורה, בלי אמונה שיש בורא שנתן את ארץ ישראל, ברור, ברור, ישראל כובשת. בלי אמונה, בלי תורה, צודק ככה, אומרים, יש כאלה שאומרים, הנה, נכון, ישראל פלשה, לארץ אולי כבשה, ממש היא שודדת,
לקחה אדמה מהמסכנים הפלסטינאים שהם כל כך הרבה זמן בארץ, הארץ שלהם. נו, לפי ההיגיון הזה, בלי תורה, בלי אמונה שיש בורא שנתנו את הארץ, שיש הבטחה, נו, נו, אפילו דונלד טראמפ העמיד בזה, אבל כנראה שהרבה לא האמינו. כל זה מעניין, מה זה כל כך מדהים, שבא ניצן הורוביץ ואומר את הדברים שאמר, נו, הוא טוען, הם כובשים, ישראל כובשים, והם כמו הפלסטינים שטוענים, תחת כיבוש. אם כן, נכון, פסק דין נכון, שישראל ממש צריכה לעזוב, לקחת 67, ולתת לפלסטינים את זה, בלי תורה, בלי אמונה, נראה מאוד הגיוני מאשר הורוביץ, לא יודע, למד בישיבה תוכנית. טוב, איך שלא יהיה, זה המציאות. בכל הנראה טבלה ממש מדהימה שמלמדת מה זה השמאל. ידוע ששמאל זה מושג של דינים, כן? שמאל קשור על פי הקבלה, המדרש לסם, סמך וצין מתחלפות. אם כן, מה זה שמאל? זה המלאך סמכל. חזל אומרים, מה זה נקרא סמכל? שרוצה לסמות עיני כל בעולם. לא רוצה תורה, לא רוצה אמונה, לא רוצה שיהיה לנו שם בשמיים מישהו יסתכל ויגיד, כן, סמכל. זה השם של זה, וזה השמאל. אבל השמאל ידוע, small people, זה צמצום, זה דין. וברור, הם רואים רק את החומר, אין רוחניות, אין תורה. נו, לפי השכל, ההיגיון הפשוט, ניסן הורוביץ נראה שצודק. הוא אומר, אתם כבשתם את האדמה של הפלסטינאים, הם היו לפניכם פה, הם, זו הארץ שלהם, פלסטינה, והאג צודק, האג מהחוץ צודק, הוא אומר, כן, עדיין, מה הם עושים פה בעיות? זה לא הארץ שלהם, הורגים סתם אנשים, צריכים לפנות את הארץ, שילכו ל-67, זה מספיק בשבילם. בכל זאת, מה רואים פה? לא יומן, פעם אחת בתורה, אומר לנו בדיוק מה זה השמאל, המלך שמאל, פעם אחת בתורה. זה עצמו משמעותי, שאומר המלך, מה זה המלך? עם שרוצה ללוק את עמו ישראל ככלב, זה המלך. יש המלך רוחני, זה הערב רב ביום בדיוק, מנהיגים שהם נגד התורה, לפיד וזו, נגד התורה, זה כמובן, ערב רב, זה כבר אומרים חזל, הגמרא, תיקוני צוהר, שהם ישלטו לפני ביאת המשיח. לא יאומן, בדיוק מה שהגמרא אומרת, שכולו הפך לבן, שזה הממשלה הופכת למינות, אולי זה סימן שהשמאל ינצח לא עלינו. בכל זאת, בדיוק כאן מופיע, כיסתה שרת את כל שרו, טהור, כן? תנגע. תנאר, כי לא הפך לבן טהור. איך זה יכול להיות? אז ההסבר, אם הנשיא אומר את זה, יכול להסבר אם מפורסם וידוע, שדבר מתפשט, שימן שזה בא מטיפשות, הפש, פשט, אותו המתיות. כלומר, אנשים פועלים לא עם שכל, לא עם היגיון. הבטן, איש שמחליטה. אלו מבטיחים דברים טובים לפיד וביתנו. לא, נצביע להם, בדיוק, רוצים ללכת לים בשבת, עושים חילול שבת, עושים תחבורה, אפילו בלי כסף נוכל להיה לנו את הבוסים בשבת, מה זה בדיוק? אי, זה נגד התורה? בשביל זה בא המלאק, ויבוא המלאק אחרי שדתן ואווירה חילו את השבת, זה מה שאומרים חזל, המלאק בא ברפידים, למה ברפידים? כפי שריפו ידיהם. דרך אגב, זו התחנה הראשונה שעינוי סיני התחיל, נתנו את המקום הראשון, זה הרפידים. כל זאת, לא, שיש ריפוי ידיים במצוות, צריך להחזיר שטחים. לא יאומן שמופיע פה המלאק עם השר שלו בשמיים, בדיוק הסם, סמכל, שקשור לשמאל, פשוט לא יאומן, כן? ונו, גם הנקיבה המייללת, אנשים צריכים לדעת שזה לא סם סיפורים אגדות על הסם והמייללת, הלא... ב-18 אומרים הסדר מן יגון והנחה, ואלה שיש להם את הסדרים הספרדים יכולים לראות מה כתוב שם.
מעל יגון ונחן, זאת שהסמבה מייללת. כלומר שעדיין נמצאים כנראה, אנחנו מתפללים פה שלוש פעמים פעם שהשם יסיר אותם מאיתנו. המדהים ביותר, שמה שמתאים לכל היוטיובים, שעשינו שהפסח הזה, אם נזכה, משיח, חג המצב, והיום יש לנו תורה כמובן, יוסף משיח בן יוסף אולי, אבל גם הקורונה מפיעה עם הצרת, הצרת הולכת יפה עם הקורונה, שני משמיים, להביא את ישראל לתשובה. בכל זה ממש מדהים שרואים פעם אחת בתורה, אתה מלא כשמאל ובדיוק מים, זהו זה, זה צרת, זה צרת, זה צרת, זה אלו, כמובן, ערב רב שפוגעים בתורה, וזה מה שיש לנו היום, תראו את ההתנגדות לחרדים, להסתה נגד החרדים. דרך אגב, אותו אחד שכתב על מרץ, שהם מעוררים נגד החרדים, כן, זה מה שהוא אומר פה, כן? שנאה קודם, שנאה לחרדים, זה לא רק הם. גם יש לנו גם ישראל ביתנו, גם להפיד את הדבר, לא גם אחרים. לא, זה מה שהצפה של מרץ מתאים. בכל זאת לא יומן, ממש דברים כל כך נכונים שאפשר לקרוא פה, זה הכל באינטרנט אפשר לקרוא, שי גולדן. בכל זאת, אני לא יודע שאני לא חושב שהוא דתי, הרדי אולי. בכל זאת לא יומן, מה שרואים פה, דברים אמיתיים, והם מסמלים את כל מה שחזל אומרים, אחד מהסימנים של ביאת המשיח, ניתן השם שכבר בחג המצות הזה נזכה. אבל מה נעשה? הרמב"ם אומר צריך תשובה. ועם ישראל קשה לעשות תשובה. הם צריכים בשבת לצוע לראות את הקרניות, הם שבת צריכים ללכת לים, לשבת ככה בבית קפה, היום בחוץ קצת בגלל הקורונה, אבל כן, פשוט לא יאומן. עד כמה חז"ל צדקו שיראו טוב טוב יותר מ-2,000 שנה את הצרה שיש לנו הרוחנית כמובן. ולא, אבל התקווה היא שההצהרה שהיא מתפשטת, מה שקורה היום, אין שום עומק, זה סימן טוב, ברוך השם, יחזרו בתשובה, והעובדה היא, ברוך השם, הרבה הרבה חזרו בתשובה, זה מה שאומר המהר"ל, המשיח יבוא על חמור, לא על מרץ שדס, למה? בגלל החומר מסמל את החומריות, אנשים חומרים שהשכל שלהם, לא מעוות, כלומר הוא לא עובד יותר לכל מילה ברגע שמר שנכנס והמוח מתחיל לעבוד, אז שהמוח נקי, ברוך השם, אז הורים נכנסים, זה חצי מיליון, בעלי תשובה מזמן הקמת המדינה. ברוך השם, מתי התחילו בעלי התשובה? ששת הימים, שראו את הניסים, אחרי שחצי תל אביב, הייתה מוכנה לבית גברות, שראו באמת שיש מישהו למעלה. ידוע גם שביקשו אז בישיבות שילמדו 24 שעות, ישבו ולמדו תורה, ידוע, זה הכוח של עם ישראל, נו, חזרו, בישיבה, אז התחילו הישיבות, יש התורה, אור שמח, בירושלים, בתפוצות, ברוך השם, לימדנו בישיבות האלה, ברוך השם, הרבה חזרו בתשובה, הכירו את האמת, הרבה יום כיפור בא ונתן עוד דחיפה, עוד בעלי תשובה. אם כן, טבעה מאוד מעניינת ואקטואלית על רקע הדברים של ראש מרץ הורוביץ.